כפי שיונתן הציג, הנושא הזה של ויאגרה, כדור הכחול, שמכירים אותו כמשפר ביצועים אחרים, תהו האם הוא יכול גם לשפר ביצועים בספורט, והכל התחיל בשנת 2008, כשרוכב אופניים איטלקי בשם אנדריאה מולטה, בעצם בתחרות של הג'ירו האיטלקי, תחרות שבשנה שעברה החלה כאן בארץ, אביו נעצר ובתא המטען של המכונית שלו נמצאו מזרקים ונמצאו 82 כדורי ויאגרה. ואז לא הבינו מה הקשר, אחר כך התברר שגם בשנת 2010, שנתיים מאוחר יותר, קבוצת טים סקאי, קבוצת האופניים המפוארת שהוקמה באותה שנה, החלה להשתמש גם כן בכדורי ויאגרה, ועשו גם אפילו מחקר מבוקר במחנה אימוני גובה. אנחנו נדבר אחר כך על הקשר הזה שבין שיפור ביצועים, ויאגרה ואימוני גובה. שנתיים לאחר מכן הרוכב הידוע של הקבוצה הזאת, ברדלי ויגינס, זכה בטור דה פרנס ב-2012 בפעם הראשונה, ואז החלו להיקרא ולהישמע כל מיני טענות שאולי באמת אותו כדור משפר גם יכולות גופניות וצריך להכניס אותו לרשימת החומרים האסורים. אנחנו רואים פה ציטוט של איש בשם ויקטור קונטה, שתכף אני ארחיב לגביו, שאומר שקבוצת טים סקאי בעצם ניסתה את הכדור הזה כדי לשפר או לבדוק את היתרונות שלו בשיפור ביצועים גופניים במחנה אימונים. זה הופיע הסיפור הזה בדיילי מייל, וגם ויקטור קונטה מעיד על עצמו שהוא כיועץ, הוא היה בעלים של חברת תוספי תזונה מאוד גדולה בארצות הברית, הוא זה שידוע אחר כך בסיפור של פרשיית בלקו, אותה פרשיית בלקו בשנת 2003 שהתפוצצה. בפרשייה הזאת היו מעורבים בין היתר גם מריון ג'ונס, שהייתה אלופה אולימפית, 5 מדליות אולימפיות בעצם במשחקים בסידני, טים מונטגומרי שהיה בן זוגה, לאחר מכן שבר את שיא העולם, אבל זה נלקח ממנו בעקבות זה שוויקטור קונטה בעצם פיתח לאותם ספורטאים מה שנקרא דיזיינר סטרואיד, אותו THG, טטרה הידרוגסטרינון, סטרואיד אנבולי מתוכנן שאף אחד לא ידע לאתר אותו, משום שרק הם שינו לו את המבנה הביוכימי והמעבדות לא יכלו לאתר אותו. זה אותו ויקטור קונטה שמעיד שהוא נתן לספורטאים שלו גם כן ויאגרה במסגרת הקוקטייל, והם קראו לזה ויטמין V. גם בכדורגל החלו להתגלות עדויות על שימוש בויאגרה, זה היה במשחקים בקופה ליברטדרוס, במשחקים בגובה, אנחנו יודעים בקולומביה תנאים של גובה, ואז עוד פעם, האם הכדור הזה יכול לשפר ביצועים של ספורטאים בתנאי גובה? ומי שבעצם החל לאסוף את העדויות האלה זה אותו פרופסור דון קטלין מהמעבדה בלוס אנג'לס, אותו פרופסור שחשף בעצם את כל הסיפור של פרשיית בלקו, הוא זה שגילה את החומר הזה שאף מעבדה בעולם לא הכירה ולא ידעה לזהות אותו. הוא אמר שיש כנראה עדויות שהכדור הזה משפר ביצועים גופניים, פנה לוואדה ווואדה פשוט לא הגיבה. דרך אגב, זה לא הפעם, אולי זו הייתה הפעם הראשונה, אנחנו יודעים שלא הפעם האחרונה שוואדה לא מגיבה לכל מיני רחשים מהציבור, כמו למשל בפרשייה לפני שהיה סיפור עם סוצ'י, שאותה רצה אתלטית סטפנובה הרוסייה ובעלה, שהלשינו כביכול שמתרוחש שם סקנדל מאוד גדול, ועד שלא נחשף הסיפור אחר כך ברשת הטלוויזיה הגרמנית ראי, אז לא עשו שם שום דבר. לא ראי, זה דף, ראי זה איטליה. דון קטלין נימק ואמר שהשימוש בויאגרה יכול בעצם לעשות כמה דברים. קודם כל בנסיבות מסוימות, הנסיבות המסוימות שהוא הצביע עליהן זה כנראה אותם תנאי גובה. בדרך כלל בתנאי גובה אנחנו יודעים שיש לחץ חלקי נמוך של החמצן, מה שנקרא אוויר דליל, ואז יש קושי גדול יותר לבצע פעילויות גופניות. תכף נראה את המנגנון של הויאגרה ולמה הוא יכול בעצם אולי לעזור באותם ביצועים בתנאי גובה. הוא טען שבהיעדר צורך רפואי, מה פתאום שספורטאים צעירים
שכנראה לא מתקשים, מתקשים פה, זה, כנראה אין להם בעיות כשמצריכות שימוש בוויאגרה, מה פתאום שספורטאים כאלה השתמשו באותו כדור, הוא אמר שזה שימוש בתרופות שלא לצורך, והוא עוד טען ואמר שצריך לעשות מחקר מבוקר על מנת לראות באמת ולהמליץ האם הכדור הזה מותר או אסור. ב-2008 וואדה במסגרת דניאל הזכיר מקודם 320 אלף דגימות בשנה, אז זה היה פחות כי הם עולים בערך בדניאל באחוז, אחוז זה משהו כל שנה מספר הדגימות עולה, עשו פחות אבל ראו מנהלת המעבדה קריסטין איוט מקנדה שניהלה את המעבדה אצלה במדינה, דיווחה שראו עדויות לשימוש גדול בוויאגרה, והיא אמרה אנחנו רואים שמשתמשים בוויאגרה כמו שאנחנו רואים שיש איבופרופן, שזה כדור לאנטי דלקתי, שיכוך כאבים, באספירין, באנטיביוטיקה, אז ראינו גם ויאגרה. אז בעוד שאצל התרופות הראשונות יש אולי איזושהי הצדקה שספורטאים לוקחים, מה פתאום שספורטאים צעירים בני 20 ותהיה שכיחות גדולה של ויאגרה. זאת אומרת, כנראה עניין גדול מאוד באותם שנים לנסות לבדוק האם הכדור הזה אכן משפר ביצועים גופניים, והיא אומרת, האתלטים לוקחים זאת, אבל לא למטרות של סימום. זה כשעצמו אמרתי לגבי ספורטאים צעירים, נשמע קצת לא קשור. מהי ויאגרה? קודם כל הכדור הזה, החומר הפעיל נקרא סילדנפיל, תרופה שמשמשת לטיפול בעין עונות, אושרה ב-1998 לשימוש על ידי ה-FDA. במקור בעצם מי שפיתח אותה זה חברת פייזר, לטיפול בתעוקת לב, בעיות של יתר לחץ דם ריאתי, וזה המקור של השימוש בתרופה. במהלך המבחנים, הניסיונות, המחקרים שנעשו, אנחנו יודעים שבדרך כלל בודקים את הדברים האלה לפני שמאשרים תרופות בבעלי חיים, באחד המקומות קראתי שעשו את זה על דולפינים, ופתאום התחילו לראות שיש תופעות מסוימות שהכדור הזה עושה אצל הדולפינים, שלא רק קשורות לעניין של תעוקת הלב, לעניין של הרפיה של כלי דם, ומכאן הגיעו לעניין של שיפור במנגנון הזקפה. זה עובד על ידי מה שנקרא חנקן חד חמצני, יש איזשהו מנגנון די מורכב שבעצם גורם להרפיה של כלי הדם, יש את העורקים שעוברים באזור של איבר המין הזכרי, עורקים האלה יש בתוכם שריר חלק, והשריר החלק הזה באמצעות המנגנון הפיזיולוגי הזה הוא בעצם נרפא, מה שמאפשר כניסה גדולה יותר של דם, העורק מתרחב ומאפשר את מנגנון הזקפה לזמן ארוך יותר. וכמו שאמרתי, העניין הזה התגלה במקרה. למה הדבר דומה? אנחנו מסתכלים פה בצד שמאל, צינור השקעה בגינה. אם יש לכם צינור השקעה שהוא צר, כמות המים שיכולה לצאת ממנו ביחידת זמן היא תהיה הרבה יותר קטנה מאשר כמות מים שיכולה לצאת מצינור עם נפח גדול. אם נסתכל על כלי הדם בצד ימין, אם אפשר להכשיך קצת את הבמה פה, אז כבר צילמו אותי מספיק, אז לא צריך את זה. תראו את זה יותר טוב. אפשר לראות כלי דם שהוא מוצר, מקובץ, כמות הדם שעוברת בתוכו היא קטנה יותר. מצד שני, בצד ימין, כלי דם שהוא פתוח שמאפשר זרימה גדולה של דם. זה בעצם המנגנון של התרופה. מה היה הרעיון בתוך עולם הספורט? הרעיון היה שבתנאי גובה, כמו שאמרתי, שיש לחץ חלקי נמוך של חמצן, יכול להיות מצב של היצרות של עורקים בריאות, ואז ברגע שיש לנו היצרות של עורקים בריאות, פחות דם יכול לעבור ביחידת זמן, התרופה תשפיע באתרים, בקולטנים, בעורקים בריאות, תגרום להרחבה שלהם, להרפיה בעצם, זרימת הדם תשתפר, ואחר כך בעצם יותר דם מחומצן, דם עשיר בחמצן, יכול לעבור מהלב, מהריאות אל הלב, ומהחדר השמאלי, דרך מחזור הדם הגדול, מה שנקרא, לכל הגוף, ואל השרירים הפעילים, אלה השרירים שמבצעים את עיקר הפעילות הגופנית.
ואז התחילו לעשות כל מיני מחקרים מדעיים בשביל לבדוק האם הדבר הזה עובד, ואני אראה לכם פה רק כמה דוגמאות של מחקרים בז'ורנלים מתקדמים, זאת אומרת ז'ורנלים מבוקרים, ואז ראו במחקר אחד השפעה רק בתנאי היפוקסיה אקוטית, זאת אומרת שבן אדם נחשף באופן פתאומי לתנאי גובה, זה מה שנקרא היפוקסיה, אז התרופה הזאת יכולה להשפיע במשהו על נושא של רמות החמצן בדם. עוד לא דיברנו על נושא של פעילות גופנית. מחקר אחר הראה שבהיפוקסיה אקוטית, כלומר חשפו את הבן אדם, מה זה חשפו אותו? הכניסו אותו לחדר גובה שמדמה תנאי גובה, בגובה של 3,000 ומשהו מטר, בדקו את ההשפעה לאחר שימוש בתרופה, ראו שבעצם אין השפעה על הביצוע הגופני. עוד מחקר שבדק הפעם כבר ממש מבדק של פעילות גופנית, של ספורט, ריצה למרחק 15 קילומטר, כמובן מחקר מבוקר, קבוצת מחקר, ניסוי וכדומה, ראו שאין השפעה על רמת הביצוע, גם בגברים, גם בנשים, בתנאי גובה שפחותים מ-4,000 מטר. עכשיו, יכול להיות שבגובה מעל 4,000 מטר כן תהיה השפעה, אבל אנחנו יודעים שאין לנו תחרויות ספורט שנערכות בגובה של מעל 4,000 מטר. יש דברים לפעמים בבוגוטה או כל מיני משחקים כאלה, אבל זה לא משהו שמתקיים ברמות של תחרויות ספורט בינלאומיות. הכי גבוה שהיה זה משחקים אולימפיים במקסיקו, 68, זה גובה של 2,240 מטר. עוד מחקר, היעדר השפעה על ביצועים של תפקודים של קרדיו-וסקולר, כלומר של תפקודים של לב וריאות, ולסיכום בעצם אחרי כל העדויות, וזה מה שוואדה קיבלה מהשטח, מהמחקר המדעי, זה שאין המלצות לשלול את השימוש בתרופה, כי היא לא משפרת ביצועים גופניים. תודה רבה. שאלות? כן, אלה. כי ספורטאים ייקחו כל דבר שהם יחשבו שהוא משפר משהו, זה לא משנה מה, ובאמת הייתה בזמנו, אני לא יודע מה לגבי נתונים היום של וואדה ושל המעבדות, האם הם רואים שכיחות עדיין גבוהה של החומר הזה, זה היה איזשהו גל באמת לפני 10 שנים ואז ראו את השימוש. אני מניח שהיום בעקבות המחקרים המדעיים האלה שנערכו, האחרון שבהם שהראיתי הוא מחקר שהתפרסם ב-2019, אז כנראה שהעדויות המחקריות קצת מצננות את השימוש, אבל ספורטאים תמיד השתמשו בכל משהו שיגידו להם שזה יכול לעשות משהו, בייחוד שזה היה אז משהו מבוקר, זאת אומרת שקבוצה של אופניים, של אנשים שנתנו את זה בצורה לא באופן פרטני. חסכתי לכם זמן, יאללה. כן. לא, אתה לא יכול לבדוק, תמיד הבעיה במחקר זה לבודד את הגורמים המשפיעים. הרי שאתה מכניס המון גורמים לתוך המערכת, אתה לא יודע בעצם מה אתה בודק. פה שהם בדקו את ההשפעה של הוויאגרה על כמה תפקודים בנושא של כלי דם, רוויית החמצן בדם, מה שנקרא סטורציה של החמצן, ועשו את זה בצורה מבוקרת. זאת אומרת ששתי קבוצות, דאבל בליינד פלסבו, לא הנסיינים ולא הנבדקים ידעו מה מקבלים, חלק קיבלו כדור, מה שנקרא פלסבו או אנבו, חלק קיבלו את התרופה האמיתית, ואז בעצם בדקו את ההשפעה על המדדים. אבל לעשות קוקטיילים וזה אתה פשוט... מה? לא שומע? כן. לא, אומרים שמצאו בכלי רכב כל מיני חומרים אסורים,
ויכול להיות שהשילוב בין כמה סוגים של חומרים הוא זה שעושה את השיפור. לטובת מחקר, אמרתי שצריך לבודד בכדי לבדוק את ההשפעה. לא תמיד גם מה שמשתמשים הוא מה שעובד, לפעמים מאמינים בזה. ואנחנו יודעים אבל גם שהאמונה כשלעצמה, מה שנקרא אפקט פלסבו, יכול להיות תרומה לא קטנה. תודה רבה.